מה המצב? מה אומר אלוף? כן. תקשיב, אני לא יודע איך להגיד לך את זה, אבל אני קיבלתי תמונה. תמונה של מה? אני לא יודע אפילו איך להגיד לך את זה, אבל איפה אתה עכשיו? אני כרגע בפתח תקווה, אני במחסן, אני מכין את הציוד למופע בראש העין. אז למה יש לי תמונה שלך מופיע כרגע במועדון בפתח תקווה? אני מופיע במועדון בפתח תקווה, לא, אתה מתבלבל. אתה אחראי על הלוז, אתה יודע שיש מופע היום בראש העין. אני כרגע אין לי מופע. אני אגיד לך מה, זה לא נראה אתה, אבל... מה זה לא נראה אני? יש חולצת ברווז? יש תפורה של עומר לוי? יש עומר לוי? לא בדיוק. מה זאת אומרת לא בדיוק? אתה מוכן לדבר? אני לא יודע איך להסביר לך, אבל יש לי תמונה שלך, לא אתה, מישהו אחר, תחת השם עומר לוי. מישהו אחר? לבוש כמו עומר לוי? מה זאת אומרת, יש לי מתחזה מישהו שמופיע בתור עומר לוי? אתה רוצה ללכת לראות את זה? אני לא מבין. מישהו שמתחזה לעומר לוי, נראה כמו עומר לוי. כן. איפה הוא? איפה אמרו לך שהוא מופיע? מועדון המג'יק בספורטן פתח תקווה. ואני בדרך לשם. אבל אם אני מגלה שאתה עושה לי פה קטע, אני לא יודע מה, אני לא מדבר איתך, אחי. תשלח לי את התמונה, עומר לוי, אתה אומר לבוש כמו עומר לוי. שלחתי לך. שוב, אחי, זה קופי אני רק לא אני. איפה אמרת שהוא מופיע בספורטן? אני בדרך לשם. אני אדבר איתך. טוב, תעדכן אותי. לא, אתה הרגזת אותי עכשיו. אני הרגזתי אותך, אתה באת אליי, איזה חוצפה של אנשים. סבבה, אחי, אני הולך לשם עכשיו. יאללה, ביי. ביי. שלום. אהלן. או שלום, מה שלומך? נעים מאוד, אני עומר לוי. נעים מאוד, ברוך הבא למועדון המג'יק. מקום מדהים, איזה יופי, איך הוא... אתה רואה? זה מקומות שצריך להביא אותנו להופיע. חיכינו לך, עומר. מה שלומך? בסדר גמור. אז איפה אנחנו בעצם מופיעים? כן, איפה? תתמקמו כאן, כן. אתה הבנת? אתה שם ככה? אני שם, בסדר? תודה. אני כבר מגיע, אני הולך. אני שמחה שבאת. כן, אחי, אנחנו אוהבים להופיע במקומות כאלה. אני לא יודע מה אני... הוא אמר שיש בן אדם שמתחזה אליי, מתלבש כמוני, מופיע כמוני, קורא לעצמו עומר לוי. אם אני אגלה שהבן אני מתחזה אליי, תקשיבו, אני רותח מעצבים. הוא אמר פה, מועדון מג'יק ספורטן. שמעת על זה? הוא אמר עומר לוי. שמעת על זה? חברים, אז לפני שאנחנו ממשיכים במופע המתאים שלי, של עומר לוי... מה קורה פה? מה קורה פה? אנחנו באמצע מופע, כל הילדים... מי אתה? איך קוראים לך? אני הפרסם. אני עומר לוי הפרסם, כתוב פה עומר לוי, אתה... אמרה לי עכשיו איזה אמא בטלפון שאתה מתחזה אליי ואתה מופיע בתור עומר לוי. פה רשום באנגלית... לא, אתה מתחזה אליי, זה לא... איפה האמא של היום הולדת? סליחה, אני עומר לוי. הוא אמר לך שהוא עומר לוי? אני לא מבינה מה קורה פה, אני הזמנתי ליום הולדת, אתה אומר לוי. אני פה נעים מאוד, מה שלומך? אני עומר לוי, תסתכל על התמונה. אני רוצה עכשיו שתוציאו לי תעודות תחזיר לי את הכסף. אתה מופיע בתור עומר לוי, אתה תחזיר לי, לא, אתה תחזיר טוב, זה לא מתאים. אני פונה למשטרה, אתה הלכת, לא מתאים לי, סליחה, אני עומר לוי. אתה מתחזה אליי. לא, תוריד את החליפה הזאת, תביא לי את החליפה הזאת. אתה יודע מה? בוא נעשה מופע משותף. בא לך? אם אתה חושב שאני ואתה הולכים לעשות הופעות ביחד, זה לא יקרה. זה רעיון מצוין. אתה מתחזה אליי ואתה רוצה שנופיע ביחד? נופיע ביחד, זה אפשרי. בחיים אני לא יופיע איתך ביחד. למה? זה לא חלום. רק אני יכול לעוף בלי לדעת לעוף, זה עושה לי בגוף הרגשה של קסמים נעימים כמו ציפור בשמיים. אני יכול לעוף כמו עולה על המים, לצוף אל איזשהו מקום, גם לכם מותר לחלום. תביא
תודה רבה. היה מעולה, באמת, אבל תבטיח אני מבטיח. שאתה יותר לא מתחזה לעומר לביא, תבטיח, לא. מבטיח, הנה בבקשה, הנה, אני מבטיח. זה של המופע שלי. זה גם שלך? כן, אתה לא מתחזה יותר לעומר לביא, תודה רבה. שמחתי להשאיר את איך שלא קוראים לך. להתראות חברים, תודה. להתראות. אין יותר עומר לביא, שלא בטעות, אני אבדוק את זה. הלו? כן, זה עומר. כן. מתי האירוע? בוא הנה! אמרת שאתה לא... בוא הנה לפה!